סיימתי, זה נראה הרבה יותר טוב. פה היה השבר, אתה זוכר? פה גם מילאתי לך. פה זה מתנה ממני. מקווה שזה יתפוס פה. יכולנו גם לא לתפוס, יש פה הרבה מים. מקווה שיתפוס. פה לא אמרו להיות בעיה. 48 לא, שעות לא לנגוע בזה. לא לשים מים. מדהים. לא רואים את השבר. אין 100%, אבל 90 ומשהו אחוז זה גם בסדר.